המדינה שמעון פרס הגיע היום אל הכפר מג'ד אל-כרום להשתתף בחגיגות העיד אל-פיטר שמסמלות את סיום חודש הרמדאן. פרס התקבל שם על ידי נכבדי העדה ולא פספס את ההזדמנות להביע שוב את דעתו על אירועי השעה. שי גרלר כתבנו התלווה אל הנשיא. אנחנו מרגישים שהשם כיפר על כל חטאינו. כמדי שנה חוגג העולם הערבי את סיום הרמדאן, והשנה זכו תושבי מג'ד אל-כרום לאורח נכבד. קהל נכבד, קודם כל, עיד מובארק, רמדאן כרים, וצהריים טובים. בטקס החגיגי נכחו ראשי עדות מכל קשת המגזר הערבי, שניצלו את המעמד לפרוס את בעיותיהם באוזנו של האזרח מספר אחת. נישואים וחיים עם הוריהם בבית אחד, בבית בת שלושה חדרים, עם תשע נפשות וגם יותר בזה. אך למרות האידיליה, קומץ תושבים החליט למחות נגד בואו של הנשיא. הפגנתי בגלל נגד ביקור נשיא המדינה. למה להפגין? בגלל ההיסטוריה שלו, בגלל שהרג רוב מהעם שלי, הפלסטיני. נשיא המדינה לא הסתפק בדברי הברכה וניצל את הבמה שניתנה לו להעביר כמה מסרים פוליטיים הנמצאים על סדר היום. אני רוצה להגיד בעניין האיראני, העם האיראני הוא לא אויב שלי. מי שהאויב של העם האיראני ושלי זה אנשים אשר מפתים אותו לעשות שטויות ולעסוק בטרור ולבנות נשק כדי לתקוף. אני לא חושב שיש להם עתיד להנהגה הזאת, אני חושב שהעם האיראני יחזור לגדולתו. בנוסף לעיד אל-פיטר, הנשיא פרס חוגג לאחרונה את יום הולדתו ה-89, ובפיו מסר לצעירים. בגיל 89 למדתי לעבור הרבה קשיים, וזה כבר לא עושה עליי רושם. ובגיל 89 גם ראיתי הרבה שינויים לטובה.